בסרטון הזה אנחנו נראה איך להכין אקשן בפוטושופ, פעולה שאנחנו נקליט, כדי שנוכל להפעיל אותה על קבצים עתידיים. אז התחלנו עם הצורך הזה באקשן, להקליט פקודה שנוכל להשתמש בעוד ועוד, כשהיינו צריכים להתאים את התצלומים שלנו, את התמונות שלנו, לרזולוציה של מסך. אנחנו רוצים לייצר תמונות שיהיו באתר האינטרנט שלנו, ולכן הן צריכות להתאים למידות של Full HD, ככה החלטנו. יש רזולוציות שונות כמו Quad HD, 2K, 4K, ואתם רואים את זה פה. כמובן חשוב לזכור שיש מכשירים שונים כמו סמארטפונים, טאבלטים, מחשבים וכן הלאה, שמציגים ברזולוציות שונות, אנחנו נשאר פה עם ה-Full HD. אז אפשר עוד שהתצלום הזה שיש לי כאן, הוא גולש, הוא לא נכנס למידות המסך, ומה שאנחנו רוצים זה להתאים אותו ל-Full HD, לרוחב של 1920 פיקסלים, כדי שאם נצפה בו במסך מלא באתר שלנו, נוכל לצפות בו בצורה טובה. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל להקליט את הפעולה הזאת על תמונות שנעשה להם אחר כך את אותה הפעולה, זה לבחור מלשונית הווינדו למעלה את פלטת האקשנס, ככה היא מופיעה לכם. אנחנו נלחץ על האייקון של התיקייה פה וניצור סט חדש, נקרא לזה Image Size. זה יהיה סטים שיכילו פה כל מיני פעולות התאמת גדלים של תמונות. ועכשיו בשביל לבצע את הפעולות ולהקליט אותם, אנחנו נלחץ פה על האייקון של הפלוס, וזה בעצם מבקש ממני ליצור פעולה חדשה, אקשן חדש. אני אקרא לזה רוחב 1920. אז אני אסמן את זה ב-W, ב-Width, ואני אכתוב פה 1920 פיקסלים, כדי שיהיה לי יותר קל בהמשך לשלוף ולזהות את הפעולה הזו, ואני אלחץ פה על רקורד. שימו לב שאייקון אדום כזה של הקלטה התחיל והופיע לי פה על הלשונית הזו. זאת אומרת שכל פעולה שאני אעשה כרגע בפוטושופ תוקלט אל הזיכרון. אז אני אתחיל עם Image ו-Image Size. אני רוצה את מידות הרוחב של התמונה הזו שיהיו 1920. אני רושם את זה פה, אפשר לראות שזה קטין את התמונה לפי המידות האלו, ושינה את הצלע של הגובה בהתאמה. אני אשאיר את זה על B-Cubic Sharper ל-Reduction, להקטנה, וזה בסדר. אם הדיפולט שלכם הוא אוטומטיק זה גם יכול להיות בסדר. בואו נשאיר את זה כך. אפשר לראות שהפעולה הוקלטה כאן. הדבר הבא שאני רוצה לעשות כשאני מכין תמונות לרשת זה בעצם להכין את פרופיל הצבע שיתאים לי לתצוגה על גבי מסכים. אז אני אכנס ל-Edit, Convert to Profile, שימו לב, לא Assign Profile, אלא Convert to Profile, ומכאן אני אדאג שה-Destination Space שלי יהיה sRGB. אני אלחץ על זה ועשה OK. אפשר לראות שהפעולה הזו הוקלטה של פרופיל sRGB. הדבר הבא שאני ארצה לעשות זה לחדד את התמונה, בדרך כלל אחרי שמקטינים תמונה, לפעמים מאבדת קצת מהחדות, ואני ארצה לעשות את החידוד בעצמנו, אז אני אכנס לפילטר, משם לשארפן, ומשארפן ל-Unsharp Mask. אני אשתמש בהגדרות האלו שכבר ניסיתי מקודם, אתם יכולים לבדוק את ההתאמות שיותר טובות לתצלומים שלכם, ולקבוע את מה שעובד יותר טוב אצלכם. אז זה בלי החידוד וזה אם, נסתפק בזה ואני אעשה אוקיי. אפשר עוד שגם ה-Unsharp Mask, הפקודה הזו, הוקלטה עם הערכים שהכלתי על התמונה. כל מה שנשאר לי עכשיו זה פקודת Save As. אני אעשה File, Save As, ואני מייעד תיקייה בדסקטופ שלי, שנקראת Web Ready, לשם זה יקליט, זה ישמור את הקבצים שאני מכיל עליהם את הפעולה הזו. נלחץ Save. בדחיסה שלנו, ברירת המחדל היא בדרך כלל מופיעה כך, ואנחנו בדרך כלל נרצה קבצים שהם קטנים מ-1 מגה, בדרך כלל 500 קילו בייט זה אחלה. את הקואליטי אפשר להוריד ל-8, לא הייתי מוריד יותר מזה, לא לרזולוציות שאנחנו כרגע מגדירים. אפשר לראות שהמידה והמשקל של הקובץ השתנו פה ל-416 קילו בייט, זה פחות ממגה, פחות סביב ה-500 קילו בייט זה מצוין, ואני אעשה אוקיי, והתמונה נשמרה. כל מה שנשאר כרגע זה לעשות סטופ, והפעולה הזאת של הקטנה לפי 1920 פיקסלים נשמרה לי במחשב. אז אם נסתכל על התמונה הזו אפשר לראות שהיא מוכנה, ואפשר לראות שהיא גם כן קובץ מאוד מאוד גדול, זו תמונה שלא עברה עדיין שום resize. אם נסתכל באמת הקובץ הוא גדול. מה שנשאר לנו לעשות כרגע זה בסך הכל לעמוד על הפקודה שהכנו פה מראש ב-actions, ולחוץ על אייקון הפליי המשולש שיש פה, ושימו לב מה קורה. אופה, סיימנו.
אם נסתכל כרגע על ההיסטורי שלי פה מצד ימין, אפשר לראות שהוא הפעיל את ה-Image Size, את ה-Convert to Profile, Unsharp Mask, ושמר את זה. אז זהו, אפשר לראות שהקובץ מחכה לנו בתיקיית היד שהכנו, כשהוא במידות, במשקל ובפרופיל הצבע שרצינו. מקווה שזה היה לכם לעזר, נתראה בסרטונים הבאים.